שלום לכולם, בוקר טוב. אני רוצה לשתף שני סיפורים אישיים שגרמו לי להתאהב בתחום הנדלן ובתחום הפיתוח האישי. ושניהם קשורים אחד לשני ואני אחבר את זה עוד מעט. בערך בגיל 21 עבדתי כמו חמור בתחום ההייטק ואחרי הצבא, ונתקלתי בשני אירועים בתחום הנדלן ששינו לי את כל צורת המחשבה וגרמו לי להתאהב בתחום הזה שנקרא פיתוח אישי, ובתחום הנדלן שזה כלי בסך הכל מבחינתי להשיג את הדברים שאני רוצה תוך כדי שינוי התנהגות, הרגלים וכו'. כי אני טוען שלהרבה אנשים יש חלומות, כל אחד שהולך לישון יש לו חלום, אוקיי? הבעיה היא זה אנשים שבאמת מקשיבים את החלומות שלהם ומבצעים פעולות מסיביות בחיים כדי להשיג את אותם חלומות. השני סיפורי נדלן אישיים ששינו לי את כל צורת המחשבה לגבי הכנסות פסיביות ובמיוחד להתאהב בתחום הנדלן. דבר נוסף, אני לא משווק נדלן ולא מוכר נדלן, אני משקיע בעצמי בנדלן. אז חשוב להבין שאני לא מוכר ולא ואני משקיע, אני לא מוכר ולא משווק. אוקיי. אז למה התאהבתי בנדלן? שני סיפורים. סיפור ראשון, אחד מהשכנים של ההורים שלי גר באזור יוקרה, לא משנה כרגע באיזה אזור, גר בבית יוקרתי, הזכיר את הנכס שלו, קיבל הכנסה של 12,000 שקלים, בעזרת אותה הכנסה קנה דירה בראש העין בפרויקט חדש, שילם את כל המשכנתא בטווח של 10 שנים, 100% מינוף למעשה כמעט מהבית היקר, חזר בחזרה, עבר כמובן לראש העין, חזר בחזרה לבית שלו בשכונת היוקרה, ולמעשה רכש נכס שעלה ממיליון למיליון וחצי, תוך 10 שנים, הרוויח בסביבות 150,000 שקלים בשנה, רק מרעיון ובביצוע מספר פעולות. זה הדליק אצלי איזושהי מנורה, שאמרתי, רגע, אפשר לעשות את זה אחרת, לא כמו שאנשים שאני מכיר עושים, אלא יש גם את האנשים האלה שעושים משהו אחר. וסיפור נוסף, חבר טוב שלי, חבר ילדות, עכשיו כבר פחות, אנחנו כבר לא בקשר, הוא היה אז חבר ילדות, האבא שלו וההורים שלנו גרים מאוד קרוב באותה שכונה, ולמעשה באותו זמן ההורים שלו מכרו את הדירת היוקרה שלהם, קנו שלושה נכסים בבלוק דירות חדש, גרו בדירה אחת וכמובן הזכירו את שני דירות הנוספות, ולמעשה אותו הון ייצר להם עכשיו על ידי חלוקה לשלושה נכסים הכנסה נוספת מאותם שתי דירות. ומצד שני ההורים שלי לצורך העניין, שהם אנשים נפלאים ונהדרים אבל לא חושבים בצורה כזו, נשארו עם הבית היקר ולא למעשה הכניסו את אותה הכנסה מאותם שתי דירות שאותם חברים של ההורים וההורים של החבר ביצעו. ואז אמרתי, רגע, יש פה משהו אחר לגמרי, תפיסות שונות לגמרי, אותם נכסים, אותה שכונה, אבל צורת מחשבה שונה. וזה מה שגרם לי להתחיל גם להתאהב בתחום של נדלן, ולהתאהב בצורה יוצאת דופן בתחום הפיתוח האישי, בחוד שלנו לשנות את ההרגלים, את ההתנהגויות, ובאמת להשיג דברים בחיים. וזה הקשר בין כל הדברים. שיהיה לכם המשך יום מדהים, יום נפלא, ובהצלחה לכולם. ביי.